שלום לכל הצופים שלי, היום אנחנו נלמד איך להכין שימורים של טונה. תפסתי אתמול טונות אלבקור. מה שאני עושה מהן בעיקר זה שימורים לכל המשפחה. הצנצנות האלה מחזיקות לפחות שנה מעמד, אבל זה נגמר כבר קודם כמובן. אז אנחנו נתחיל, נעבור למצרכים שתראו אותם. פילה טונה, מלח גס, משפך, צנצנות מיוחדות לריבה, לשימורים, עם המכסים שלהם כמובן, לא כל צנצנת טובה לזה, סיר לחץ, או במקרה שלי זה סיר מיוחד לשימורים, משהו כזה, במקרה הזה זה של תפל, אבל אפשר גם עם סיר לחץ רגיל לעשות את כל הדברים האלה. עוד משהו ששכחתי להוסיף שם במרכיבים זה בקבוק ציר חומץ ושמן זית. כל הפירוט וכל הדברים יהיו בתיאור של הסרט למטה. טוב, שלב ראשון לקחתי את הצנצנות, אלה משנה שעברה, רחצתי אותן היטב. לא צריך לעקר אותן, לעשות סטריליזציה, כי הם יהיו פה בסיר לחץ מספיק זמן, כדי שזה גם יהרוג את כל החיידקים. אבל עדיין תמיד לפני כל שימוש, לרחוץ היטב עם מים וסבון, לתת לזה להתייבש, גם את הצנצנות וגם את המכסים שיש. אני אתחיל פה עם הדג, עם הפילה של הדג. המטרה היא בעיקרון לשים בכל צנצנת, למלא אותה בערך עד לפס הזה, כמעט 1.5 סנטימטר, 2 לקצה. אני רק מנקה פה טיפה את החלקים של הדם. אני חותך את הפילה לחתיכות גודל כזה ומכניס אותם לצנצנת. אין ממש משמעות פה יותר מדי, חתיכות עבות, חתיכות דקות. בעיקר להיכנס, להכניס אותם, אחר כך אני מתאים אותם כל אחת לפי הגודל שצריך ולפי כמה שחסר בצנצנת. מכניסים ככה, דוחסים את החתיכות, חשוב מאוד לדחוס את החתיכות שכמה שיותר, שלא יהיה הרבה אוויר בצנצנת. ככה נראית צנצנת מלאה בגודל הזה. הצנצנות הן של בערך 250 cc או 8 עוז. יש לי גם צנצנות יותר גדולות של 330. הגודל האידיאלי זה צנצנות כאלו, זה בדיוק מספיק, וכל פעם פותחים אחת ואוכלים אותה. זה יוצא מאוד מאוד טעים. עכשיו אני אמשיך למלא את שאר הצנצנות. יש את המשפך הזה גם כן, שאפשר אם רוצים לצנצנות עם פתח צר יותר כמו אלה, שיותר קשה להכניס, ואז אני יכול להשתמש בזה עם המשפך, להכניס את זה, חתיכות נכנסות יותר טוב. בצנצנות עם הפתח הרחב זה מיותר. התפקיד של המשפך זה בעיקרון למנוע את הלכלוך של השפה של הצנצנת. כי אחר כך צריך לנקות את זה היטב לפני שמתחילים את התהליך של לשים את המכסים והכל. זה נותן לנו בערך את 2 סנטימטר גובה שצריך להשאיר את הצנצנת. באופן כללי, בכל צנצנת כזאת קטנה של 8 עוז, של 250 cc, נכנסים כ-160 גרם בשר, 160, 180. לפי זה גם תחשבו, לפי כמות הבשר, כאילו הפילה שיש לכם, כמה צנצנות צריך. היום אני מכין כ-16 צנצנות, כי יש לי פה די הרבה בשר. טוב. יש לי פה את כל ה-16 צנצנות מלאות. לעבור לשלב הבא, למלא שמן זית, ועל כל אחת לשים כחצי כפית מלח. עכשיו מי שרוצה
יכול גם לשים קצת חתיכות ירקות בפנים, חתיכות של גזר, תבלינים נוספים והכל. אני עושה את זה נטורל. רק חצי כפית מלח בכל אחד. סיימתי עם המלח. עכשיו מה שצריך לעשות זה למלא את כולן בשמן זית איכותי. לא לשים שמן אחר, זה לא יוצא טעים, פשוט שמן זית. ונתחילים למלא. משאירים את ה2 סנטימטר בערך, לא עד הסוף. תכף השמן עוד יורד למטה, כל הבועות אוויר אתם רואים שיוצאות. השמן חשוב שיחלחל למטה. אני לוקח את הצד מעוגל של הכפית. אני לוקח ולוחס כדי לתת לשמן לרדת למטה ולהוציא את כל הבועות אוויר שיעלו, זה חשוב מאוד. שלא יהיה אוויר בפנים. יש את המכסים לכל הצנצנות. לנקות היטב את השוליים של כל צנצנת לפני שסותמים אותה, כי יש חתיכות, אם תצליחו לראות, יש פה חתיכות של הבשר, שזה יפריע לאיתום, שאריות של שמן והכל. חשוב לנקות את זה היטב עם חתיכת נייר סופג, טבולה במעט חומץ. אתה עוזר להוריד את השמן ולנקות היטב את השוליים. ככה עושים את זה לכל צנצנת וצנצנת, ואז צריך לסגור אותה. ואני שם את המכסה פה ומבריגים. סוגרים, זה הכל ככה. ונעבור לחלק של הבישול. יש לי כאן את הסיר של השימורים. חשוב מאוד לשים רשת בתחתית, שהצנצנות לא יגעו ישר בסיר. בתחתית שלו לשים איזה רשת או כל דבר אחר שיתאים. יש לי פה עוד רשת נוספת לקומה השנייה, כי יהיו לי פה 2 קומות. אני מתחיל למלא את זה. לוקחים את הצנצנות, נתחיל לסדר אותם כאן בסיר. זה המצב הסופי, כמו שאתם רואים. יש לי 2 קומות, יש צנצנות רגילות ויש לי פה 3 מיוחדות גדולות יותר של חברה אחרת. צריך למלא עכשיו את הסיר במים חמים, בערך גובה של צנצנת, זה בערך 7 סנטימטר, שהקומה הראשונה רק תהיה מלאה, בלי השנייה. אני הרתחתי מים מקודם ונשפוך אותם לפה. המים חמים זה כבר עוזר שחמם יותר מהר. מה שאני עוד שם זה בערך עוד כף חומץ. חשוב לשים כף חומץ, זה עוזר למנוע את הצטברות של אבית על הצנצנות. בערך כף. נשים עוד טיפה, לא קורה כלום, רק עושה ריח. עכשיו מדליקים את האש. זה המכסה של הסיר, יש לי פה שעון. אני צריך שהלחץ בשעון הזה יגיע לאזור ה-10 PSI. זה הלחץ הטוב שצריך להיות, ואז מהרגע הזה מודדים 100 דקות. עכשיו אפשר לכוון את הלחץ. בסיר הזה יש פה כזה מד שקובע לי כמה לחץ אני רוצה לעשות, בגלל זה חשוב. אני שם אותו כרגע פה על 2, זה בערך 10 PSI, שזה מה שאני צריך שיהיה לי. ואנחנו עכשיו מחכים הכל ירתח. זה ירתח, יתחיל להיות רעש, נראה שהלחץ עולה. הנה, המים מתחילים פה לרתוח, מתחילים לצאת עדים. הנה כבר יש עדים, עוד מעט גם המחוג פה יתחיל לעלות. עוד מעט ייווצר פה קצת הלחץ, ימשיך לעלות. שימו לב, עכשיו זה הגיע פה
ללחץ של 10 PSI. מהשלב הזה שמים טיימר ל-100 דקות, כלומר 1:40 שעות, ואז מכבים את האש. חשוב כל הזמן לשמור על אותו לחץ יציב. בסיר לחץ רגיל יש להחליש טיפה את האש ושלשמור לחץ יציב שלא יהיה חזק מדי. זהו, עברו 100 דקות ואני מכבה את האש, ועכשיו צריך לתת את זה, לחכות בסבלנות עד שכל העדים יפסיקו לצאת והלחץ יורד, לחזור חזרה לאפס, ורק אז אפשר להמשיך. ייקח כמה דקות נוספות. הנה, כבר שומעים שהלחץ מתחיל לרדת. אני מחכה בסבלנות עד שזה יסתיים. הגענו כבר ל7, הלחץ ירד, אפשר לפתוח אותו. הנה הצנצנות פה מוכנות. אני אתחיל להוציא אותם אחת אחת עם המלקחיים האלו, נוציא אותם. חשוב להעביר למשטח מעץ ולא לשים על השיש ישירות כי זה יפוצץ את הצנצנות. יכולים לראות שעדיין הכל פה עוד רותח וזה מבעבע. להיזהר מאוד, שימו לב גם שהמכסים פה מנופחים, שזה מראה שהכל כמו שצריך. אם המכסה לא מנופח אז אסור לשמור את הצנצנת הזאת, לשים במקרר אחרי שזה מתקרר ולאכול, לא לאחסן אותה. הצנצנות לאט לאט יתקררו ואז המכסים יתחילו לעשות קולות של רעש שהם נכנסים פנימה והכל בסדר. הנה הקומה השנייה, שכבה השנייה של הצנצנות. מחלק מהן לפעמים גם יש דליפה של שמן אם זה יותר מדי, אבל הן עדיין אטומות. שש הצנצנות מוכנות. צריך להשאיר אותם פה שיתקררו, שהמכסים ייכנסו חזרה, ירדו חזרה פנימה, מעטת לחץ, ועד שזה לא מתקרר לגמרי, לא לשים בארון, חכות, זה ייקח כמה שעות התהליך הזה. צריכים לראות, צנצנות פה עובדות, מבעבעות, עדיין הכל פה עוד רותח, ונחכה בסבלנות. הנה הצנצנות מתחילות לחזור, שומעים אותן. אני מנגב פה את הנוזלים שיש על המכסים. בכל מקרה כשהצנצנת קרה אפשר כבר לשטוף את הכל יותר טוב מכל השאריות שמן שהיו. המכסים כולם ירדו חזרה וכבר לא נפוחים יותר, הם היו קודם ככה, גבוהים, עכשיו זה שטוח, שזה אומר שזה מצב מעולה, נהיה פה תת לחץ ולצנצנות תקינות וטובות. שיהיה לכם בתיאבון ותודה.